טוב, אז נראה לי שאני... אוקיי, ברו, אוקיי. היי, מה אתה עושה לי למוקסינים? תחזיר אותם! איך בכלל זה עבד בלי הכללה? מי אתה? הוא המחשב. בינתיים אני אקח את המוקסין האחר. לא תודה. הוא לא באמת התכוון להביא לך אותם, הם שלי בכלל. אין לו זכות להביא לך אותם. תעזרי לי להשיג את זה. אתה שיקרת לי למחשב הגדול שחי אי פעם? לא שיקרתי לך. הנה המוקסין. זה שלי. ואתה עקבת אחריי? אין לך זכות להביא את זה למישהו, זה שלי. אתה עקבת אחריי? אתה לא הבאת לי. אתה עקבת אחריי? עם המטאטה שלי, אז... אתה עקבת אחריי, אני לא מבין אותך. תחזיר לי את המוקסין. אני לא מחזיר לך שום מוקסינים. אני הבטחתי לו אותם, ואני מחזיר לו. אבל הם שלי, אין לך זכות להביא לו אותם. יש לי זכות ובעודך. אין לו זכות להביא לך אותם, הם שלי, הוא שיקר לך שהם שלו. תודה. את יכולה להחזיר לו את הכללה בבקשה? לא, די. עכשיו אני לא אפתח בעוד בן אדם אף פעם. את יכולה בבקשה להחזיר לו את הכללה? בבקשה. לא, אחי, לא. אתה נגעת לי במוקסינים? חכה. עכשיו אני נערב. מה קרה? דורון? הכללה הזאת, אני לא מבין. היא עושה לי את החיים. היא כולה החזירה לך שאם אתה תיגע לי במוקסינים אז יקרה לך משהו, זה לא כללה... חתיכת רמאי.